היי, כאן אלעד מצוות PC Galaxy וברוכים הבאים לפינה חדשה שאני נוהג לקרוא לה Read of the Week. כל שבוע אני הולך לתת לכם איזושהי המלצה על חומר קריאה חדש, ספר, visual novel, מנגות וכדומה שאני חושב ששווה לכם להכיר. השבוע אנחנו הולכים להתפקס יותר בתחום הגיימינג עם הרכישה האחרונה שלי, רכישה שאני מאוד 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 גאה בה, במיוחד, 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 כי אפילו לא ידעתי שהדבר הזה קיים. אני גאה להציג בפניכם את A Guide to Japanese Role Playing Game, ספר חובה, לפי דעתי, לכל חובב שמשחקי תפקידים, יפנים ולא יפנים למען האמת, ולכל מי שאוהב להכיר ולקרוא קצת על ההיסטוריה של גיימינג, איך הוא, איך התחום מתפתח, איך המונחים התהוו, מי החברות שהובילו את הטרנד, מה השינויים שנעשו. אני אתן לכם את הסקה לפנימה ותבינו בדיוק למה אני מתכוון. אז קודם כל יש לנו באמת כריכה יפהפייה שאני ממש ממש אהבתי, ומי שמכיר קצת את משחקי התפקידים שלו יוכל לזהות את לין מפייר אמבלם בתור דוגמה. יש לנו את זידון מפיינל פנטזי 9, יש לנו את הסליים מדרגון קווסט, כמובן הקדמה, היסטוריה כללית של התחום ביפן. כפי שאתם רואים הם לא משחקים פה. לוקליזיישן, כל המעבר של התחום למערב, ומי שמכיר קצת יודע איזה קשיים ראשונים הם התמודדו בו, רציניים ביותר. רימייקים, אנימה, Attack on Dethrone God, צ'פטר שאני מאוד מאוד נהניתי ממנו. ג'פניז PC, מתחיל מהמוקדמים ביותר. עכשיו אני מדבר איתכם על כל סדרה כמעט שאתם יכולים לחשוב עליה מקבלת פה אזכור. Record of Ludus War, יש לנו את YIS, זה ממש עובר על כל אחד ואחד מהמשחקים של YIS עד ל-YIS 7, Final Fantasy, פרסונה, Shin Megami Tensei, ולקרי, במקרה פתחתי את פרסונה, קסנוסאגה, שמקבל הכרה מחודשת קצת עם הרימקים האחרונים של קסינובלייד, ששניהם מגיעים מאותה חברה. באמת, אני אמליץ בחום בחום, אם תוכלו להשיג את הספר הזה, הוא לא זול, ולא קל להשיג אותו היום. הגרסה המיוחדת שאני קניתי עלתה לי 400 שקל, סולבורן, אבל אני ממליץ בחום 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 עליו. עד הפעם הבאה, אלעד מ-PC Galaxy, בואו לבקר אצלנו.